בוקר טוב, בוקר טוב לכם שוב עם משכן הכנסת. אגב, לא תאמינו, בזמן שאנחנו נערכים, ותכף נביא את הכותרות, אירוע שמתפרסם עכשיו, רק כדי שניתן את הקרדיט הנכון, בחדשות 12, מפרסמים עכשיו שפנינה תמנו שטה מיש עתיד, צפויה לחבור לחוסן לישראל. בקיצור, העיקר דיברנו על גדי יברקן. זה הולך להיות מעניין. עד הוועדה המסדרת היום ב-12, נכון, 12 אולי קודם, לא משנה, תכף אתכן אתכם בשעה המדויק, כן, 12, שידור חי, הכל כאן אצלנו, אתם תבינו, יש חלון העברות, זה הולך להיות טריידים מטורפים, כי הבטיחו לנו שיש כאלה שיעזבו את גנץ, אבל פתאום יש כל כך הרבה פיתויים ותיקים ואחדות ועכשיו, אז יכול להיות שיהיו גם דברים לצד השני. טוב, אז שוב בוקר טוב לכם, יום ראשון בשבוע. מה עם הכותרות? הכותרות הן כאלה. הממשלה צפויה להתכנס היום לישיבה מיוחדת, שבה יוחלט על הידוק הסגר והחפת הגבלות התנועה. אני לא אתפלא אם זאת תהיה ישיבה בווידאו, כמו שאוהבים בזמן האחרון. וההגבלות הללו יצמצמו את מספר השוהים מחוץ לבתים. זאת כדי למנוע את התפשטות נגיף הקורונה, שגבה כבר את חייהם של 13 ישראלים, בהם תייר ישראלי שנפטר באיטליה. 3,619 בני אדם כבר נדבקו בנגיף, זה נכון לעכשיו, ייתכן שזה ישתנה ככל שמשרד הבריאות יפרסם דוח חדש בקרוב. מצבם של 54 בני אדם מוגדר קשה. ראש ממשלה נתניהו אמר אתמול בדיון שהוא מתקיים, הוא אמר, זה דיון שנערך למעשה ביום שישי, שהוא מכוון לסגר דיפרנציאלי. מה זה אומר סגר דיפרנציאלי? אז להוריד את מספר האנשים שיצאו לעבודה ל-15% מ-30%, ובכך בעצם גם לצמצם את העובדים במגזר הציבורי. הבשורות הטובות הן שאם זה יעבוד, אחרי פסח הדיפרנציאציה תעלה למעלה, כלומר ייתנו לאנשים לראות. בואו נראה את נתניהו בהקשר הזה. שבוע טוב לכם, אזרחי ישראל היקרים. אנחנו מתחילים עוד שבוע במלחמה המשותפת שלנו נגד הקורונה. אנחנו בדרך לממשלת אחדות, לאחד כוחות למענכם, למען המדינה שלנו. אני רואה הפנמה די רחבה, אבל זה עדיין לא מספיק. שמרו על עצמכם, שמרו על ההנחיות, אנחנו נצטרך הידוק נוסף, אבל אנחנו יכולים לנצח את זה. ביחד ננצח את הקורונה. כן, אני חייב לומר לכם הסרטונים האלה של נתניהו פשוט גורמים לך לרצות להקליט סרטונים בעצמך ופשוט לעלות ולברבר. טוב, רגע, לפני אלכס קושניר הוא כבר על הקו, אז עוד רגע. בדרך לממשלת אחדות, לפני כשעה וחצי, הסתיימה פגישתם של ראש הממשלה נתניהו ויושב ראש כחול לבן בני גנץ, שנערכה לאורך הלילה, הכל במטרה להקים ממשלת אחדות לאומית, שתתמודד עם משבר הקורונה והאתגרים הנוספים שעומדים בפני מדינת ישראל. בהודעה משותפת לליכוד ולכחול לבן, נמסר כי בפגישה הושגו הבנות והתקדמויות משמעותיות. במהלך היום תתקיים פגישה נוספת במטרה להגיע לחתימה על ההסכם. טוב, עכשיו בוקר טוב לך, חבר הכנסת אלכס קושניר, ישראל ביתנו. בוקר טוב, עידן, מה שלומך? בסדר גמור. האם אתם חשים, אני מנסה למצוא את הביטוי העדין, כי בכל זאת אנחנו רוצים קצת להוריד את ה, מה שנקרא, להוריד את, את הטמפרטורות, האם אתם מרגישים מרומים או מאוכזבים מהצד של בני גנץ? בעיקר מופתעים, כי הרי, אתה מבין, בן אדם ש אמר לאורך שנה שלמה שלאחדות לא באים עם בלוקים, ושלא יישב עם נתניהו, בסוף גם יושב עם נתניהו וגם מצטרף לבלוק שלו. הרי זה ברור שהממשלה שעתידה לקום אי אפשר לקרוא לממשלת אחדות, כי ממשלת אחדות זה שתי מפלגות גדולות שחוברות יחד לצורך מטרה מסוימת. כאן פשוט מפלגת כחול לבן, או סיעה כחול לבן, יותר נכון, מתפרקת לרסיסים, חלק ממנה בראשותו של בני גנץ, שהיום נקראת חוסן לישראל, חוברת לבלוק של נתניהו, זה מה שקורה פה, ולכן אנחנו מופתעים בעיקר, ולא כל כך מבינים את הצעד של בני גנץ, חושבים שהוא שגוי. אבל בכל זאת יגידו לכם צוק העיתים, ויגידו לכם שאביגדור ליברמן אמר שצריך ממשלת אחדות ולא משנה לו מי ראשון, אז מה ההבדל? אז ההבדל הוא שכשאנחנו אמרנו שאנחנו חייבים ממשלת אחדות, התכוונו למפלגת כחול לבן ומפלגת ליכוד בלבד. וזאת בגלל סיבה מאוד מאוד פשוטה, שבעת הזו אין זמן ואין צורך גם לנהל מסעים ומתנים קואליציונים מורכבים. וגם להקים ממשלה שתכלול 30 ומשהו שרים. הרי אנחנו אנשי ציבור חייבים לתת איזושהי דוגמה אישית לציבור. לא יכול להיות שבמשבר כזה
גם בריאותי וגם כלכלי, תקום ממשלה שמנה של 34, או אני כבר לא יודע כמה שרים, וסגני שרים. ואתה יודע, בסופו של דבר נראה לי שהסדר העדיפויות שאנחנו דיברנו עליו כל כך הרבה זמן, לא הולך להשתנות. והשאלה היא, לאן ילך השקל הראשון? האם הוא ילך בסופו של דבר לאותם אינטרסים צרים של מפלגות חרדיות? או שהוא ילך בסוף עכשיו לשיקום המשבר, ולזוגות הצעירים שנפגעו קשות מהמשבר הזה. אגב, צריך גם לחשוב על חוסר מוכנות של הממשלה למשבר הזה, הרי כולנו ידענו שהמשבר הזה, שהווירוס יחדור לישראל, עוד לא באיפה שהוא באזור דצמבר. אבל אתה יודע, אלכס קושני, יש דבר אחד שלא... באזור דצמבר. לא, אבל נותן לך. בסופו של דבר, אנחנו הגענו היום למצב שהמערכת לא מוכנה, לא מבחינה בריטית וגם לא מבחינה כלכלית. אני מדי פעם ארצה בכל זאת ככה כדי שיהיה דיאלוג. ליברמן עדיין, לא ראינו הודעה שלו, פוסל כניסה לממשלה. האם אתה יכול לומר כי יש ישראל ביתנו, שאתם פוסלים כי ישראל ביתנו כניסה לממשלה הזאת? תשמע, איך שזה נראה כרגע, אנחנו נשארת את העם באופוזיציה בגאווה. אנחנו, אני אזכיר לך, לפני איזה חודש, איך שהסתיימו הבחירות בעצם, אנחנו פרסמנו את חמשת הדרישות שלנו בנושא, שבעיקר בנושא דת המדינה ובנושא דאגה לקשישים. ביבי נתניהו דחה את זה. בני גנץ, אז, אגב, באותה עת, קיבל את זה וכתב אפילו בטוויטר מקובל, אפשר להתקדם, משהו כזה. אז בוא נראה את בני גנץ עכשיו מנסה להילחם על העקרונות האלה. אבל אני אומר לך איך שזה נראה כרגע, ממשלה שמורכבת מאותו בלוק חרדי משיחי בהובלתו של נתניהו, זה שגנץ יצטרף אליו כעלה תאנה, לא יגרום לנו להצטרף. בוא נדבר על עוד... יחד עם זאת, אם הממשלה תעשה צעדים נכונים בלחימה נגד הנגיף, אז אנחנו נתמוך, אנחנו יודעים לתמוך עניינית, עשינו את זה גם בעבר. תגיד לי, טוב, בכל זאת, אבל עדיין, אתם עדיין לא פוסלים, זה מה שאני מבין ממך. אתה אומר את זה בעדינות, אתה לא פוסל. אם אתה רואה את גפני ואת דרי ואת ליצמן מסכימים לנישואים אזרחיים ולחוק הגיוס ולחוק הגיור, אז תשמע, אז כנראה המשיח יבוא, אבל לא נראה לי. תגיד, הרבה מאוד מדברים על כך שכדי להמציא את ישראל ביתנו מחדש, כלומר להתחדש ולתת אולי יותר סיכוי למשמעות פוליטית, אז אתם כבר הולכים ומתגבשים לכם עם לפיד ובוגי לרשימה אחת גדולה שתרוץ לבחירות הבאות מתי שלא תהיינה. ואני שואל, האם בעיניך זה ראוי? כי ראוי והאם זה על הפרק? כי ראינו את היחסים הקרובים בין המפלגות הללו. תשמע, זה מדהים על איך כל פעם, לפני כל בחירות, או כל משבר, או כל שינוי פוליטי, מנסים לחבר את ישראל ביתנו לאנשהו ולחבר אותה עם מישהו. אני אזכיר לך שהמפלגה קיימת 20 שנה, ולמרות כל המשברים וכל השינויים, זו מפלגה שתמיד שומרת על דרכה, על עצמאותה, וככה אנחנו נמשיך לעשות. זה לא פוסל שיתופי פעולה כמובן. אני מאמין שבסופו של יום אנחנו נמצא את עצמנו יחד עם כחול לבן, איך אני אגיד את זה, הקטועה באופוזיציה, נשתף פעולה למען עם ישראל. לשתף פעולה באופוזיציה זה יפה, לא, אבל אני אגיד לך גם למה שואלים, מכיוון שעל פי הניסיון, אז אביגדור ליברמן יודע לחדש את מפלגתו כשהוא צריך. כלומר, לחבור לליכוד פעם אחת, פעם שנייה לרוץ לבד, אבל עם קמפיין מאוד מסוים, ולכן לי זה אגב נראה מאוד הגיוני, שאולי כדי להתחדש אתם תרוצו יחד עם לפיד על הכרטיס החילוני, למשל. תשמע, קודם כל אני לא חושב שאנחנו צריכים להתחדש, אנחנו מפלגה שהוכיחה שהיא עומדת במילתה, יש לנו אג'נדה מאוד ברורה, יש לנו ציבור בוחרים שמאמין לנו, ואנחנו כמובן שאני רוצה להתחזק, ובסופו של דבר הרי אחרי כל המשברים האלה וכל הסיבובים האלה, יש לפי דעתי הבנה אחת אצל כולם, גם אצל מתנגדינו וגם אצל תומכינו, שיש רק בן אדם אחד היום שיודע לעמוד מול בנימין נתניהו, קוראים לו אביגדור ליברמן, אני חושב שזה ברור לכולם. הוא מכיר אותו, הוא לא יכנה ללחצים שלו, ולא יקנה את התרגילים שלו ואת השטיקים שלו. ולכן, מי שירצה לעשות פה שינוי במדינה הזו, אני חושב שישראל ביתנו זו הכתובת. טוב, אני מאוד מודה לך, חבר הכנסת אלכס קושניר, ישראל ביתנו. תודה רבה, להתראות עידן. תודה. חבר הכנסת איתן גינזבורג, חוסן לישראל, שלום. בוקר טוב עידן, מה שלומך? בסדר גמור. אנחנו מדברים על דברים מאוד מעניינים שמתרחשים הבוקר, גם הפגישה הלילית, זה היה ממש לילה לבן, אני קיניתי זאת בדרכי הסיורית מסיבת פיג'מות בבלפור, אמרו לי שלכמה דקות גם גנץ פרש לצד לנוח, זה בהחלט מאוד מעניין, וגם ידיעה שמגיעה בדקות האחרונות, וזוכה אגב לציטוטים בכל אמצעי התקשורת, שפנינה תמנו שטה בדרך אליכם. זאת אומרת, הדבר הזה קורה עור וגידים. אני שואל אותך, האם אתה חש
שלם עם הצעד הזה, כשאנחנו עדיין לא יודעים האם אפילו עקרון אחד או שניים ממה שיצאתם איתם למערכת בחירות תקיימו בכלל? תראה, עידה, אנחנו נמצאים במצב חירום, וזו שעה שמנהיגים צריכים לעשות בחירות קשות למען המדינה, וצריך להגיד מה כן ולמה לא. ואזרחים צריכים ורוצים ממשלת חירום לאומית ולא בחירות רביעיות. ולא הייתה ממשלה אחרת. מהרגע שקיבל בני גנץ את המנדט להקמת הממשלה, הוא ניסה כל הזמן להקים ממשלת חירום רחבה, הוא דיבר על זה בקולו, הוא התייחס גם לדברים שאמר הנשיא, והוא רצה להימנע בכל דרך מבחירות רביעיות שבטח לא אפשריות וגם לא ישרתו אף אחד אחרי שלוש מערכות, שבעצם הביאו את התוצאה פחות או יותר. מי שאומר אחרת לא אומר אמת. ולכן אנחנו ניסינו לפעול בכל דרך כדי להקים ממשלה. ממשלה עם עקרונות שתשמור על שלטון החוק למשל, שתבטיח את תפקוד הכנסת כמו שהבטחנו וכמו שזה מתקיים. ולכן בסוף אנחנו רצינו להקים ממשלה שתשרת את המדינה ולהיות אחראים על המצב שקיים היום, ולצערנו שותפינו בכחול לבן, מיש עתיד, לא ראו איזה כך, והחליטו לפרוש בכחול לבן, וזה מצער אותי, כי הם חברים שלי והם שותפים שלי, וחשבנו שזה יהיה נכון, להיות עכשיו בשלב הזה אחראים ולא להיות במצב רגע, אבל אתה חושב שנתניהו יכול להיות ראש ממשלה ולנהל מדינה בזמן משפט? זה לא ממשלת החלומות שלי, עידן. אנחנו רוצים ממשלה אחרת, אבל העם הכריע בצורה מסוימת. עכשיו, אין רוב לאף גוש להקמת ממשלה, אין. לא לגוש הימין ולא לגוש האחר. ולכן, במצב כזה, כשאין הכרעה ברורה, צריכים לשתף כוחות משותפים, להיכנס לכוחות משותפים, ולהקים ממשלה משותפת. כן, אבל איתן גינזבורג, אני שואל אותך אישית שאתה משהו אחר, אם כחול לבן הייתה מקבלת 61 מנדטים, כנראה שהיינו במציאות אחרת. אבל במציאות משברית, במציאות פוליטית כזאת, צריכים להתפשר. אבל מה היה נגרע בעולם אם הייתם הולכים עד הסוף? אם הייתם אומרים עד הסוף שנתניהו לא יכול לנהל מדינה בזמן שהוא במשפט? הרי זה לא שהנוכחות שלכם בממשלה תציל אותנו מיותר או פחות קורונה. אנחנו רצינו למצות את המסע ומתן, ולכן בני גנץ ביקש להיות יושב ראש הכנסת ולאפשר לו לנהל מסע ומתן להקמת ממשלת חירום לאומית, להזכירך המנדט אצל גנץ. אבל לצערי, יש שתצרבו לתפוך המהלך הזה. הוא החליט לעשות הכל כדי להקים ממשלה. ברור שאי אפשר להקים ממשלת מיעוט ואין אפשרות להקים ממשלה אחרת. ולכן חשבנו שבעת הזאת, גם נכון שתהיה ממשלת הסכמה רחבה, וגם שנהיה שותפים, אנחנו מעדיפים להיות שותפים במשבר הקיים, ולהיות משפיעים מתוך מה שקורה, ולא לצעוק מתוך האופוזיציה. כמובן שכל מה שחשוב לנו ימשיך וישמר, ואנחנו נתעקש על כך. איך ישמר? רגע, אתה כאיתן גינזבורג חושב שנתניהו יכול לנהל מדינה בזמן משפט? אני חוזר על זה. זה לא ממשלת החלומות שלי. אבל בסיטואציה הקיימת, ובסיטואציה של משבר, שרבבות ויותר אנשים מאבדים את מקום עבודתם, אנחנו נמצאים לקראת משבר כלכלי עמוק, אנחנו צריכים להבין שקרה כאן משהו. אנחנו לא נמצאים במערכת בחירות כבר, העם הכריע כבר שלוש פעמים, ואנחנו צריכים להתייחס אגב גם להכרעת העם, וגם למציאות הקיימת. ולכן אני הייתי רוצה עוד של האחרת, התשובה היא כן. אי אפשר, צריך להתפשר, ולכן נכנסנו לממשלה שבה אנחנו חצי מהממשלה הזאת, אנחנו נשפיע על המדיניות שלה, יש לבני גנץ זכות וטו הרבה מאוד נושאים, אנחנו שומרים על הדמוקרטיה, ואנחנו ננסה לתפקד. אוקיי, זאת אומרת, מה שאתה אומר לי, שאתה לא חושב שנתניהו יכול לנהל ממשלה ומדינה בזמן משפט, אבל אין לך ברירה, זה מה שאתה אומר? אני לא אמרתי את זה, אמרתי שזו ממשלה שלא, היא לא הממשלה שהייתי רוצה שתקום, זו לא ממשלת חלומותיי, אבל במציאות הקיימת נראה שאין ברירה, ואנחנו צריכים להיכנס ולהתגייס בשטח החירום הזאת, ולנסות ולהיאבק על העקרונות שלנו כמו השמירה על הדמוקרטיה, ולכן התקשנו על משרד המשפטים, ועל נושאים אחרים שחשובים כדי לשמור על הדמוקרטיה. לשמור על דמוקרטיה זה גם לדאוג שיולי אדלשטיין לא יחזור ללשכת יושב ראש הכנסת אחרי שביזה את בגץ? אני בהחלט חושב שלא ראוי שיולי אדלשטיין יהיה יושב ראש כנסת אחרי מה שהוא עשה. אבל אתה תתפשר על זה, בגלל מצב חירום. זה סוכם במסע ומתן. אנחנו, כמו שאמרתי, אנחנו לא נשיג את הכל, אבל זה בהחלט דבר מאוד מאוד... רגע, זה סוכם סופית? אמרת שזה סוכם. אתה אומר לי שזה סוכם? זה יהיה סוכם. יהיה סוכם, אוקיי. אנחנו לא נשיג את הכל, אבל זה בהחלט דבר מאוד משמעותי שאנחנו נלחם עליו, אנחנו מתעקשים עליו. אנחנו לא חושבים שמעשה שעשה אדלשטיין הוא מעשה ראוי. יש פסיקות בג"ץ, יש פסיקות בית המשפט בכלל, צריך לכבד את בית המשפט, גם אם לא מסכימים איתו. בטח שזה בית המשפט הגבוה לצדק, והמעשה שהוא עשה, לא יכול לבוא לסדר. רגע, אז בעצם, אז לא תהיה פשרה בנושא הזה? או שאם נדבר נגיד בעוד יום יומיים, תגיד לי, לא הייתה ברירה וחירום והכל?
תראה, המסע ומתן עוד לא יסתיים, כאמור, הוא יסתיים במשך היום. אנחנו צריכים להתפשר, אבל אני מקווה שזה דבר שאנחנו לא נתפשר עליו. זה בהחלט דבר משמעותי שאנחנו מתעקשים עליו. לדעתי, לא ראוי שהוא יהיה יושב ראש הכנסת. טוב, מי כן ראוי אגב? יש לכם הצעה? כי זה כנראה הולך לליכוד. אז הליכוד יבחר את יושב ראש שלו. כן, תחזור שנית, כי בדיוק שוחחו איתי באוזן, כן, מה אמרת? אמרתי שהליכוד יבחר את היושב ראש מטעמו. אוקיי. אנחנו נתקש שזה לא יהיה יולי אדלשטיין. הבנתי. טוב, חבר הכנסת איתן גינזבורג, תודה רבה לך. תודה רבה, עידן, בוקר טוב. טוב, עכשיו אני אעשה משהו קצת מכוער מבחינת טלוויזיונית, אני פשוט אחתוך לכם ככה, בזמן שאתם רואים את אדלשטיין, אל תוך הקיר הוידאו שלנו. הנה זה בא. אוקיי, בואו נתעדכן קצת בענייני הקורונה. אז הנה מה שצפוי בכנסת היום, תוך כדי המציאות הקורונאית הזאת. 29 במרס, כן, זה היום, ד' בניסן תש"ף. אז ככה, ב-10, ישיבת ועדת הכספים הזמנית, עודד פורר מישראל ביתנו ישם, כנראה לא לאורך זמן, מעניין אם גפני חוזר. ב-10:30, ישיבת הוועדה המיוחדת, בעניין ההתמודדות עם נגיף קורונה, אופר שלח הוא ראש הוועדה שם. ב-12, האמת שבעיניי, זה הכי מעניין. למה? כי הוועדה המסדרת אמורה לסדר את כל העריקות והפיצולים והדברים האלה. אז יש לנו את יועז הנדל וצביקה האוזר, שהם צריכים שניסנקורן ידון קודם בסוגיית הפיצול שלהם מטלם, לפני שהוא דן בסוגיית האיחוד או ההישארות של יש עתיד וטלם, ביחד. אחרי זה תהיה להם בעיה, כי הם לא שליש. ויש את פנינת המנו שטה שמדווח עליה כרגע. אז מה היא תעשה? שאלה מעניינת. יש פעמיים כספים? פעם ב-10, פעם ב-12? כן, כנראה, בנושאים שונים. טוב, אם אתם שואלים אתכם מה הלוז, אז זה הלוז. זה מה שקורה בכנסת. בואו נראה עוד כמה דברים שקשורים לקורונה, קצת נתונים, שוב, הכל יכול להתעדכן בכל רגע אם משרד הבריאות יוציא הנחיה אחרת או דוח אחר ליתר דיוק. מספר החולים, 3,619 חולים מאומתים ומאובחנים. מספר המתים, 13. כן. מספר המחלימים, 89, 10 ביממה האחרונה, ובמצב קשה, 54. 81 מצב בינוני, שזה לא ייתן לכם רעיונות, מה שאני הולך להגיד עכשיו, ככה להפר את ההנחיות, אבל רואים סימנים מעודדים שהסגר כן מצליח טיפה לבלום את ההתפשטות, אם אתם בודקים את מספר החולים המאומתים מיום ליום, ובהשפעה לימים שלפני הסגר. זה מאוד בשוליים, זה מאוד ראשוני, ולכן חייבים לשמור ולהישמר, והחשש הוא ממה שקורה בפסח. לכן, זה דבר שהוא מאוד חשוב להחזיק חזק ולשמור עליו. בואו נראה עוד כמה וכמה מספרים, כמה נתונים, אפרופו התפשטות נגיף הקורונה בישראל, כשאנחנו מסתכלים על כך שישראל לקראת סגר מלא ממחר, אלה הערכות, זאת לא נקבע סופית. זה הדיבור שיהיה סגר מלא, זה מה שרוצים משרד הבריאות. אז אם כן זה יקרה, מה יהיה שם? הורדת מספר האנשים שיצאו לעבודה מ-30% ל-15, אפילו ל-10, כן? להוריד את המשק ל-10% תפקוד, צמצום מספר העובדים גם במגזר הציבורי, צמצום טווחי המרחק שבהם יורשו אזרחים ללכת לקניות בסופר, כך שלא יהיו מרוחקים יותר מ2 קילומטרים ממקום מגוריהם. מעניין אגב, על פי איזה אפליקציה יקבעו. נגיד שגוגל אומר לי שהסופר שאליו אני רוצה ללכת הוא 2 קילומטרים או 1.9, אבל אז יבוא שוטר ויגיד לי, לא, לפי שלי זה 3.10. תכף נדבר עם שוטר בהקשר הזה. צמצום טווחי המרחק שבהם ירשו, אמרנו, חלון זמנים של בין 2 עד 3 שעות ביום בכל סופרמרקט, שיוקצו אך ורק לבוגרים, זה אגב רעיון שהחל ברשתות הגדולות בארצות הברית, ועובד שם, הוספת 1,000 פקחים ממשלתיים למשטרה, שהצטרפו ל8 הגדודים של צה"ל, וסוגיה נוספת שנבחנת, להכניס להסגר מלא בני 65 ומעלה. בהקשר הזה, נמצא איתנו ניצב משנה שלומי סגי, שלום. בוקר טוב. בוקר טוב, טוב, כמי שראית, קודם כל אני אומר שאתה קצין אג"ם במחוז תל אביב של המשטרה, כמו שראית באמת יש הרבה מאוד
שאלות, הדברים האלה עדיין לא אושרו, אבל איך אתה רואה את העתיד, את ההתפתחות, ממה שאתה יודע כרגע? אני יכול להגיד לך את ההתפתחות של הבוקר, הבוקר נוספו לנו מעל 600 חיילים ופקחים ממשרדי ממשלה לסייע לנו באכיפה ברחובות. אני יכול להגיד לך שעד עכשיו, במהלך סוף השבוע, ראינו שאזרחי מדינת ישראל ממושמעים מאוד, וכל מקום שהיה חריגות כמובן טיפלנו, ואני יכול להגיד לך גם שבסך הכל אנחנו ערוכים לשלבים הבאים, משטרת ישראל כבר ערוכה עם פקודות מתאימות, ובאם יוכרזו ויצמצמו הצעדים, אנחנו יודעים גם לפעול בשלבים הבאים. ראינו מוקדם יותר בתוכנית את הוידאו הזה שרץ ברשתות, על משהו שהיה נדמה לי בספורטק צפון שם, או בחלק של פארק הירקון, שבעצם רכבי משטרה רדפו אחרי רוכב אופניים. אתה יודע על מה אני מדבר? אני יודע על מה אתה מדבר. אתה יכול להסביר מה היה שם? כי אני לא מאוד הבנתי. אז אני יכול להגיד. כן. אנחנו לא מאפשרים את היציאה של מעל 100 מטר מהבית. ואתה ציינת את זה בדבריך, אנחנו בטח לא עומדים מטר ומודדים 100 מטר במדויק, ו-100 מטר זה הערכה כללית, אבל לצאת עם אופניים לרכיבה בפארק, זה קצת נראה לי זלזול בחוק, ולכן אותו רוכב אופניים נתפס. הנושא של המרדף מתוחקר, אבל המדיניות היא לא לאפשר את אותה יציאה מהבית, שכאמור ראינו אותה ברחובות ובטיילת בתל אביב, מעולם לא ראיתי אותם כל כך ריקים. כן. לא, זה באמת השאלה, כי מה שמפחיד היה המרדף. אין ספק שצריך לאכוף את ההנחיות, אבל המרדף גרם לאנשים לבהלה. בוא נדבר רגע על מספרים. בכל זאת חילקתם הרבה דוחות בהקשרים של הקורונה? חילקנו דוחות. האכיפה היא, אנחנו מדרגים אותה, האכיפה הבלתי מתפשרת היא בראש ובראשונה כנגד אלה שמפרים בידוד. ושם אנחנו מתמקדים. אני יכול להגיד לך שנרשמו מעל 1,500 דוחות בסך הכל מתחילת האירועים בכלל המדינה. ואנחנו רואים חלק מהדוחות זה כלפי עסקים שנפתחו. יש איזה אולם אירועים בגזרת תל אביב שנפתח וקיבל 5,000 שקל דוח. אבל אמרתי עוד פעם, בסך הכל אנחנו כן רואים הישמעות לחוק, ואיפה שיש רמיסה של החוק ברגל גסה, שם אנחנו מטפלים, ואם צריך גם נותנים את אותם כנסות. כן, אז אנחנו מדברים באמת כמו שראית וסיפרת על מטיילת שהיא ריקה ופארקים. האם יש אזורים בתל אביב של אוכלוסיות שפחות מעודכנות, אולי אזור הדרום עם אנשים שהם ככה עובדים זרים, או אוכלוסיות חרדיות בתל אביב? אני יכול להגיד לך שבגזרת דרום תל אביב, בסך הכל האוכלוסייה הזרה מאוד ממושמעת. צריך לקחת בחשבון שהדירות שלהם מאוד מאוד צפופות, ונמצאים מספר רב של נפשות בחדר, הרבה מעל הממוצע. מדי פעם אנחנו רואים בעיקר בלילות ירידה של קבוצות, ואנחנו מיד מעלים אותם הביתה. אבל אתה יכול להסתובב בדרום תל אביב, אני מדבר על האוכלוסייה הזרה, הם מסתובבים כפפות ומסכות, והם מאוד ממושמעים. בכל מקום שיש הפרה אנחנו מטפלים. כן. לגבי האוכלוסייה החרדית בתל אביב, הם כמו כל אנשי תל אביב ממושמעים מאוד, וגם שם לא ראינו איזה שהם הפרות בוטות. תודה רבה לך, ניצב משנה שלומי סגי, קצין אג"ם של מחוז תל אביב. תודה. שבוע טוב ובריאות. ולך זקי אלר, דובר מגן דוד אדום, שלום. בוקר טוב, עידן. זקי, האם נפתרו הבעיות שעלו בסוף השבוע, המיגון של אנשי בדק וסע וכו'? כן, נכון לעכשיו נפתרו הבעיות. הבעיה דווקא לא הייתה במתחם של יבדק וסע. אלא? אלא יותר בכמות הציוד מיגון שאנחנו צריכים לבתים. אתה מבין את ההבדל. בבית שאנחנו מגיעים, צריכים להחליף את הציוד מיגון אחרי כל בדיקה.
לעומת המתקנים של היבדק וסה, ששם נמצאים במשמרת עם אותו מיגון ואין צורך בהחלפת המיגון. ואתמול בבוקר היה חשש שהציוד לא יספיק להמשך השבוע, ולכן בשעות הבוקר המוקדמות נעשה תיעדוף קודם כל לאנשים שנמצאים בסיכון, ולאחר מכן לאנשים שלא נמצאים בסיכון, אבל כבר בשעות הצהריים משרד הביטחון ומשרד הבריאות העבירו לנו עוד כמות של ציוד מיגון, ככה שנפתרה הבעיה, וכבר בשעות אחר הצהריים כבר לא היה שום חשש שיהיה חוסר. אם אתה צריך להגדיר מה ההתמודדות המרכזית שלכם נכון לעכשיו? תראה, אין ספק שהשילוב של כמות השיחות שנכנסות לידי אזרחים, ואם דיברנו קודם על הערים החרדיות, אז דווקא עכשיו ישנה התעוררות גם בטלפונים, גם בשאלות, מה שהיה עד לא מזמן בכל הארץ, אז דווקא עכשיו התחילה התעוררות מערים כמו בני ברק, וערים נוספות שבהם יש התעניינות הרבה הרבה יותר גבוהה לגבי כל הנושא, ומעבר לכך כמובן שאנחנו בכל יום מגיעים ודוגמים אלפי אנשים ברחבי הארץ, ופה חשוב לציין את אותם סטודנטים ברפואה וחיילי צהל שהצטרפו למתנדבי מד"א הרבים שעוסקים בזה גם, ובכל יום רק במהלך סוף השבוע דגמו קרוב ל-7,000 בני אדם ברחבי הארץ, כשמתוכם למעלה מ-3,000 היו במתחמי בדק וסע. ופה חשוב שוב לציין שלמתחמים יכולים להגיע רק אנשים שמטעמים את זה מראש ומקבלים ממוקד מגן דוד אדום הודעת אס-אמס עם ברקוד שאיתו הם ניגשים לעמדות. ופה אולי אני אציין כדרך להבין את הכמויות של האנשים שהגיעו בארבעת המתחמים, וזה מעניין. למתחם בתל אביב הגיעו למעלה מ-1,100 בני אדם במהלך סוף השבוע, לעומת ירושלים שהגיעו 181, באר שבע מספר דומה, ובחיפה כ-350 בני אדם. וחשוב שאנשים שיכולים להגיע, בעלי רכב פרטי שמטעמים, כן, להגיע, כי שם גם הבדיקה מהירה יותר וגם יעילה יותר. זקי, רק במילה באמת בקצרה, אין עדיין, עוד לא הגענו למקום הזה שכל אדם שרוצה להיבדק יכול להיבדק, נכון? זה על פי קריטריונים מסוימים אתם נותנים אישור? נכון, משרד הבריאות הוא זה שנותן את האישורים על פי קריטריונים מסוימים. כרגע האישור האוטומטי שאנחנו נותנים זה באישור משרד הבריאות כמובן, זה האנשים שנמצאים בבידוד ביתי, okay, ופיתחו תסמינים. הם בדרך כלל מקבלים את האישור האוטומטי. בסדר. אני מאוד מודה לך. זקי אלר, דובר מגן דוד אדום. תודה. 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 עכשיו להיום לפני. כן, כמה דברים שמגיעים אלינו מ-29 במרס של 1967, ארבעה חודשים, מה זה ארבעה? לא, פחות משלושה חודשים למלחמת ששת הימים, הייתי אומר חודשיים וכמה ימים. אז זה מעל המשמר, כותרת, שימו לב לזה, בגין, יש לנו חלב ודבש מפני שהוזכרו בתנ״ך. נפט לא הוזכר ואף לא ארמקו, כן? אז הוא קרא לאנשי עסקים אמריקנים להשקיע בישראל ובמצרים, וזו בוועידה עם 20 אנשי עסקים אמריקנים במלון פלאזה בניו יורק. קרא אתמול ראש אם הוא ראש הממשלה, אז מן הסתם זה לא 67, זה לקוח משנים אחרות, ואנחנו מתנצלים על התקלה הזאת, אבל על כל פנים אני אומר לכם שראש הממשלה מנחם בגין דיבר אתמול עם קהילת אנשי עסקים בארצות הברית, וביקש מהם להשקיע הן בישראל והן במצרים. יש להניח שזה דווקא מתאריכים אחרים אשר קשורים לאזורי הסכם השלום בין ישראל למצרים. וגם, שימו לב לזה, צרפת, שיכרון ההצלחה של אן מרי.
ארנון יפה מדווח מפריז, אן מרי דוד שנבחרה לייצג את צרפת באירוויזיון בירושלים, אז זה בעצם 79, כן? היא זמרת נודעת, בעלת חיוך ביישני ושאיפות גדולות. היא זכתה בפרס הראשון באירוויזיון כבר בשנת 73, כאשר ייצגה את לוקסמבורג, ועתה היא מייחלת לחזור על הצלחתה הקודמת. בוא נאמר שאם הללויה זכתה, אז היא לא שחזרה את הצלחתה הקודמת, אבל היא הייתה בישראל באירוויזיון האחרון, ב-2018. אותו הערכנו. ולסיום, שימו לב לידיעה הזאת, מלחמה במגפות בסין, הונג קונג, צבא סין הצטווה לפתוח במתקפה נרחבת על המגפות המשתוללות בדרום סין. על כך נמסר מרדיו פקין. רדיו פקין זה בייג'ין, מה שאנחנו קוראים היום. לפי אותה ידיעה, משתוללת המגפה במיוחד במחונזות קוואנטונג והונן. לפי אותו משדר, נצטווה חיל המצב בקנטון, קנטון היא בירת קוואנטונג, לארגן אלפי חוליות רפואיות שישלחו אל האזורים הכפריים כדי לטפל בחולים ולערוך בדיקות מנע. נוסעים שהגיעו להונג קונג סיפרו שמדובר בעיקר באבעבועות, דלקת קרום המוח וחצבת, שהתפשטו באזורים נרחבים ביותר. הם נקבו במספר של 10,000 כמסכם את הקורבנות של מגפת דלקת קרום המוח במחוז קוואנטונג. כן, אלה כותרות היום לפני. אנחנו מודים לכם שהייתם איתנו. מחר יובל יהיה כאן, אני אחזור ביום שלישי. להתראות.